אני רוצה להשמיע לכם גם פתיחת הקליפ של בוב ספוג נכנס מרובה בגרסת הקונטר. אז תשמעו עכשיו האזנה נעימה. אתם פה טרוריסטים, כן, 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 אז תצעקו, כן, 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 בקונטר סטרייק משחק לו שם, אולקסה, כן, כן, הורג אנשים, בשנייה את שוטים, כן, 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 כך רציתם להיות מחבלים, כן, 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 אז תריצו אותו עם הנשקים, כן, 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 אולקסה המחבל, אולקסה המחבל, אולקסה המחבל, אולקסה הפו. עד לפה נגמר, מקווה שאהבתם את ההקלטה. עריכה שקד, בידור בוב ספוג בגרסת הקונטר סטרייק, סדרה בוב ספוג מכנס מרובע, מדובב שקד. תודה על צפיותכם על הסרטון, אני מאוד בטוח שאהבתם, ונראה, לילה טוב.